מדי שנה אנחנו פה, בתחילת כל עונה. הייתה לנו עונה טובה בשנה שעברה. גם העונה הזאת תהיה טובה, אני מבטיח לכם. כמו בכל שנה, גם השנה נתמודד על כל התארים. אנחנו עושים את זה לא רע. שחקנים הולכים, שחקנים באים, אבל הקו ישנו. והרוח, וכשיש רוח ויש קו, אז יש גם תוצאות. ראיתם פה מספר שחקנים חדשים, אז זו הזדמנות לאחל להם בהצלחה, אבל לא נשכח את אלה שעזבו אותנו. אנחנו גאים בכל אחד מהם שיוצא ומייצג קודם כל את עצמו, את ישראל, אבל מכבי חיפה. ואנחנו מאחלים להם בהצלחה. ומקווים להמשיך בדרך הזאת ולייצא שחקנים מצטיינים ולהחליף אותם בחדשים מתוצרת המועדון, ואם אין בשנה מסוימת שחקנים מדהימים במועדון, אז אנחנו מנסים את מזלנו להשיג כאלה במועדונים אחרים. גם השנה הבאנו 4 שחקנים חדשים בעמדות שאנחנו חושבים שהן עמדות חיוניות לנו, ויכול להיות שיצטרפו גם שחקנים נוספים. אני לא מתייחס לידיעות האחרונות בעיתונים שכל אחד מכם מפרסם סביב שחקנים, סביב מחירים. אני רק מודה לכם על כך שאתם גורמים לי לחייך כל בוקר כשאני קורא את הכתבות. אבל אני מתייחס לזה כעונת המלפונים, כמו שאומרים, ואין מילים רעות בפי. אז עד תחילת העונה תמשיכו, אנחנו כולנו נהנה מהספקולציות שלכם. אנחנו חזרנו ממחנה אימונים. ואלישע תכף יספר לכולנו איך היה שם. מהמעט שאני ביקרתי, בהחלט הייתי מחצית משחק טובה מאוד, שאם אנחנו נחזור על הרמה הזאת, אני אהיה מרוצה. אבל כמו שאמרנו, אנחנו בראשית הדרך. יש לנו עונה ארוכה, מפרחת, השנה יהיו יותר משחקים. ונעשה את כל מה שצריך כדי לעבוד את הסגל שלנו על מנת שנוכל לעמוד בכל המשימות ולחלק את את הכוח לכולם. אני מאוד מקווה שנהנה גם מהשיתוף פעולה שלכם ושתהיו גאים במועדון שלנו כמו שאנחנו גאים בו. וביחד נגיע להישגים, אנחנו נעשה אותם ואתם תכתבו עליהם ונעשה עונה טובה ביחד. תודה רבה. תודה רבה, יפה.